ויברך השם את בית המצרי בגלל יוסף. אתם יודעים מה אני ראיתי שבוע שעבר? למדתי עם הבן שלי הקטן, יצחק, השם ישמור אותו, והוא אומר לי, אבא, מאיפה ידע לבן שיעקב ברח? ויוגד ללבן, מי יגיד ללבן? יש בזה מלא דעות. וואו, אתם יודעים מה זה עשה לי? פתחתי תרגום יונתן בן עוזיאל. אתם יודעים יונתן בן עוזיאל? זה משהו שהגמרא אומרת במסכת מגילה, שכשגילה יונתן בן עוזיאל את הפירוש שלו, יצאה בת קול ואמרה, מי הוא זה שגילה סתריי לבניי? מי זה הבן אדם הזה? גילה את כל הסתרות. הוא בא להגיע לגלות את הקץ, עצרו אותו משהו, הופ, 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 פה אתה עוצר, פה אתה לא מפרש יותר. יונתן בן עוזיאל, אתם זוכרים מה נאמר עליו? שכשהיה לומד תורה כל עוף שהיה פורח מעל ראשו, מיד נשרף. יונתן בן עוזיאל, יש כאלה מסביר, מה זה עוף שפורח מיד נשרף? מה זה נשרף? מה זה החוכמה שלו? עובר, אתה רואה פתאום, עובר, כל רגע אתה רואה, פס, נופל יונה, פס, נופל נשר. זה הפשט. האם כל עוף, כל מלאך שהיה בגדר של עוף, היה נמוך, עובר מעליו מיד נשרף, נהיה שרף. נהיה שרף, נשרף, נהיה שרף, עולה מדרגה. זה יונתן בן עוזיאל. יש לנו מושג מיונתן בן עוזיאל? תשמעו מה הוא אומר, רבותיי, תקשיבו טוב. תקשיבו! מה זה אנשים שהבינו מה זה תלמידי חכמים? מה הברכה שהם מביאים לעולם? רק מה הטיפשים האלה שרוצים לעקור תורה ולהילחם בתורה? תקשיבו מה הם אומרים. אומר יונתן בן עוזיאל, רבותיי, תרגום יונתן בן עוזיאל זה ברוח הקודש שכבר אומרת. אומר תרגום יונתן בן עוזיאל, אתה יודע מאיפה ידע לבן? מי יגיד לו? הרועים. רועים? מה קשורים הרועים? ליעקב ברח. הוא אומר, תקשיבו רבותיי, מה יהיה? הוא אומר, הרועים באים ביום הראשון, שיעקב יצא, הם לא יודעים שהוא יצא, באים לבאר לדלות מים מהבאר, אין מים. באים ביום השני, אין מים. ביום השלישי, אין מים. אמרו, לא יכול להיות משהו אחר, זה רק הצדיק יעקב. אם הוא פה יש ברכה, איננו, אין ברכה. אמרו ללבן, שמע, יעקב ברח. שמעת אמרו יונתן בן עוזיאל? אם אין מים, תראו לעצמכם רבותיי, חבר'ה, למה אין מים בכנרת? הרב עובדיה טס לחול. מה? מישהו מבין מה שהוא אומר? רבותיי, רואים בזמן לבן, מבינים שהברכה בזכות הצדיק. רואים בעיר של לבן, עיר של אנשים, השם ירחם, מבינים. אם אין מים, הצדיק הלך. איך כתוב שם בפרשת ויצא? ויצא יעקב. מבאר שבע וילך חרן, שואל רש"י. מה זה ויצא יעקב? פרשה קודמת כבר כתוב שיעקב הלך בצוות אביו ואמו לקחת אישה. מה קרה פה? אומר רש"י, ויצא יעקב לומר לך שיציאת צדיק מן המקום עושה רושם. כשהצדיק בעיר הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה. ההוד, הזיו וההדר של העיר זה הצדיק מביא אותם. כל הברכה בזכותו. שהלך הצדיק מן העיר, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. יעקב עזב את העיר, הלך איתו כל ההוד, הזיו והדר. רבותיי, ההוד והזיו והדר של העיר הזו, עם כל הכבוד לכל הכיכרות היפים, עם המזרקות, עם כל הדברים היפים, זה לא ההוד והדר של העיר. ההוד והדר של העיר, רבותיי, זה התורה שבוקעת מהצדיקים שלומדים תורה. אם יש בארץ ישראל, רבותיי, הגנה, תדעו לכם, זה הגנה של תורה. זה הגנה של יראת שמיים, זה הגנה של שמירת שבתות ומועדי ישראל. זה הגנה של שמירת המצוות, הנחת התפילין וזהירות בטהרת המשפחה. תדעו לכם, אין לנו משהו אחר. אין לנו משהו אחר.